ריבונו של עולם, אתה צודק. אני אגיד את זה לאט, קצת מהר. אבל לא נשאר כאן שם. אולי ברבוקה יש בידינו את הסוף של הדוקה. אם אתה מצודק ריבונו של עולם, זה לא משנה מה שתגיד. התשובה מכך היא פשוטה, אבל עמוקה. משהו מדהים. משהו מדהים. שם השם מנסה להצליח. השם עלי לברחם הרביעה. פרשת ויקרא, פרשת זכור, תשע"ו. לפני שאנחנו נתחיל בעזרת השם את השיעור השבועי על פרשת השבוע, אני הייתי רוצה לפתוח בסיפור מגילת אסתר ולהתחבר אחר כך, ממש להתחבר לפרשת השבוע. פרשת זכור, אתם יודעים שישנם שלוש מצוות בתורה שעוסקות בעמלק. הראשונה זה מצוות עשה, לזכור את אשר עשה לנו עמלק, אשר קרחה בדרך. כמו שכתוב בתורה, זכור את אשר עשה לך עמלק, בדרך בצדכם במצרים, זה מצווה ראשונה. מצווה שנייה, זה לא תשכח. כאילו, שתי מצוות. זכירה היא בפה, לא תשכח בלב. מצווה שלישית, והיה בהניח השם אלוהיך לך מכל אויביך מסביב, בארץ אשר השם אלוהיך נותן לך נחלה, לרשתה, תמחה את זכר עמלק מתחת השמיים. יש מצווה שלישית למחות את זכר עמלק. זוהר הקדוש אומר ככה, מה העניין של עמלק? אומר הזוהר הקדוש, שורשו הוא למעלה. אנחנו רואים, ואנחנו אומרים את זה כל יום, בעשר זכירות, שבלעם ובלק הם משם, מהשורש למעלה, של עמלק. הנשמות שלהם מהשורש שם למעלה, של בלעם ושל עמלק. אם תשימו לב, בלעם ובלק הם האנשים שהיו שונאים את ישראל יותר מכל אומה ולשון. למה? מאיפה השורש שלהם? עמלק. ואם תשימו לב, שהשמות שלהם גזורים, או עמלק נגזר מהשמות שלהם. ביל עם. בלי עם. אז לא תסתכלו ביל עם, תסתכלו. ביל עם, נכון? וזה בא לק. מה יצא לנו? עמלק. ראיתם? ביל עם בלק. הם גזורים ממנו, כך אומר הזוהר הקדוש. עוד הוא אומר, נאמר פסוק, לא הביט אבן ביעקב ולא ראה עמל בישראל. עמל זה הזכר של עמלק, ואבן זה הנוקבה של עמלק. זכר מנקבה, הם ממש מחוברים. לכן, כדי למחות אותו, פרי צדיק אומר, אם אתה רוצה להרגיש איך למחות את עמלק ועל מה, כל פעם תתרגז מחדש, אתה צריך לדעת, יודעים שעמלק, כשעם ישראל יצא ממצרים, מה הייתה המטרה? למה יצאו עם ישראל ממצרים? למה? לקבל את התורה. מוריי ורבותיי, אומרים חז"ל שהוא היה יושב ומקטרג על עם ישראל שלא יקבלו תורה שבכתב. הוא לא רצה, כי הוא ידע, מוריי ורבותיי, עם ישראל יקבלו את התורה, הוא לא יכול עליהם. הוא לא יכול עליהם. אנשים שיושבים ולומדים תורה, עם ישראל יושב ולומד תורה, הוא לא יכול עליהם בשום פנים ואופן.
אהו שם הוא מקטרג עליהם שלא יקבלו את התורה. ואז הוא בא להילחם עם עם ישראל. ואז משה רבנו שולח את יהושע, זה וילחם עם עמלק. ואחר כך כתוב, ויחלוש יהושע את עמלק ואת עמו יערב ויערב. אולי בזכות המלחמה הזאת שיהושע עשה, נתבטל הקטרוג על עם ישראל למתן, לקבלת מתן תורה, אבל נשאר עוד קטרוג אחד. איזה קטרוג? על ההתפשטות של תורה שבעל פה. ההתפשטות של תורה שבעל פה, שמתפשט מדור לדור על ידי חכמי ישראל. ועל זה מוריי ורבותיי, יש קטרוג תמיד מהקליפה הזו שנקראת המן. ועל זה נאמר, ועל זה הציווי, מלחמה לשם בעמלק מדור דור. על זה, על זה צריך להילחם. הוא מונע אותנו בכל הצדדים כדי שלא נלמד תורה. כמה קמים עלינו מסתינים עוד בימים האלה, רבותיי, אנחנו חווים את החוויות האלה. רפורמים למיניהם. הם ממש, אנחנו חווים את החוויה הזאת. רק לקלקל. את מה? את התורה שבעל פה. זה ממש עמלק בהתגלמותו. זה עמלק בהתגלמותו. אומר הבני צדיק, אם אתה רוצה להילחם עם העמלק הזה שמפריע להתפשטות של התורה שבעל פה, צריך בכל פורים לעשות מחיית עמלק מחדש. ולכן מה צריך לעשות? קוראים בשבת הזאת, שבת הזאת, פרשת זכור, להקדים זכירה לעשייה. אם תזכור את מה שעשה לך עמלק, אם תזכור, בעזרת השם שמזכירים אותו מלמטה בשבת הזאת, זוכים למחיית עמלק מצד השם יתברך בפורים. זה סוד גדול. כלומר, אם רוצים למחות, הכל תלוי מוריי ורבותיי בשבת הזאת. לכם תראו מה עוצמתה של השבת. מוריי ורבותיי, אם נרצה להבין האם הלמחות הזה זה מעוגן בתורה, והאם זה מחויב המציאות? בואו תראו, אתם תחליטו, לא אני, אתם תחליטו לבד, מה שאני אגיד לכם עכשיו. אומרים חז"ל, תסתכלו, הקדוש ברוך הוא אומר, כי מחו אמחה את זכר עמלק. בואו, אומרים חז"ל, מה זה מחו אמחה? אם תיקח גימטריה, מחו אמחה, זה שווה כמה? 107. נו, כבר עוזר לכם. וזה, המן שווה 107. זה נחמד, נכון? יבוא בן אדם ויגיד, אה, זה נחמד, אתה מצאת לך גימטריה, מחי מחי, 107. אה, גם זה 107. אז בואו תראו כמה זה יותר עמוק יותר מאשר שאני מראה לכם פה. אם אני אקח את המילה רק אמחה, אוקיי? הנה, חקתי הכל. כמה זה אמחה בגימטריה? 54. אני כבר אומר להם אלה משאלה שנמצאים שם. אמחה 54. כמה
פעמים מוזכר המן בכל מגילת אסתר? 94. איך הוא ידע? מי המן? המן בכל מגילת אסתר כמה מופיע? 54. במקרה, לא? בפוקס, רק במקרה. אז טוב, אוקיי, נגיד ככה, אולי זה במקרה. כמה יש בנים להמן? לא, מופיע במגילה, אל תהיו דרשני. דרשע זה הבעיה שלי, לא שלכם. עשרה בני המן? כמה יש אותיות בעשרת בני המן? 54, אתה ראית איזה יופי. אז המן, כל מגילת אסתר זה 54. הבנים של המן האותיות 54, במקרה. זה גם יכול להיות במקרה. אני אגיד לכם עוד משהו. דברים שאתם אולי גורים את זה כל יום ולא שמים לב. אצל התימנים יש? אה? לא חשוב, אז לפחות נקח את זה לספרדים. יאללה, לא חשוב. מה זה? סוכות? זה פסח. אין סידורים? אין סידורים פה? בלדי, אני לא יודע מה בלדי יש. אנחנו אומרים כל יום, כל יום, בית יעקב, נכון? אתם אומרים את זה או מרדים דלקים? אומרים. אוקיי, ברוך השם. אחרי שכולם אומרים, אנחנו אומרים, שיר המעלות לדוד, לולא השם שהיה לנו, יאמרנה ישראל, לולא השם שהיה לנו, וקום עלינו אדם. מה קרה? אזי חיים בלעונו, בחרות הפם בנו, אזי המים שטבונו, נחלה עבר על נפשנו, אזי עבר על נפשנו, מים הזדונים. אנחנו מודים לקדוש ברוך השם, שלא נתן לנו טרף לשניהם. נפשנו כציפור נמלטה מפח יוקשים. הפח נשבר ואנחנו נמלטנו. מי עזר לנו? עזרנו בשם השם, עושה שמיים וארץ. כמה יש מילים? גאונים אתם. זה מראה על גאונות. טוב, אם אחרי שספרתם כל כך במהירות שכל המילים שנמצאים בתוך המזמור הזה 54, אז אני אפתיע אתכם עוד יותר. יש לנו שלושה פסוקים. אזי חיים בלעונו, אזי מים שטפונו, אזי עבר על נפשנו. כמה זה אזי בגימטריה? שמונה עשרה כפול שלוש. אזי זה 18 כפול 3, כמה זה ביחד? אז זה כבר רבי חנניה בן עקשיא. אז תראה, ברוך השם, השתבח שמונה עד המאה. חבר'ה, במקרה, נכון? אה, זה יכול לזכור במקרה? אחד אומר, אמרתי את זה אתמול, אמר לי, אני נכנע. די. מוריי ורבותיי, אם כן כך פני הדברים, כמו שאמרתי לכם עכשיו, שהגשתי לכם את זה, איך אומר על פרי צדיק, צדוק הכהן מלובלין? אומר, אם אני רוצה למחות את זכר עמלק, זכור אותו השבת הזאת. על ידי שאתה תזכור אותו השבת הזאת, מה יעשה הקדוש ברוך הוא ביום פורים? ימחה אותו. איך אני אזכור אותו בשבת הזאת? איך אני אזכור? איך? התחיל לפנטז עליו, מה? עכשיו זכור. איך אני זה? קריאת התורה, יופי, מאה אחוז, תקרא, כן, מה יש לי עכשיו? אז אני אקרא אותו שבת לפני כן, למה דווקא השבת הזאת? מה יש בשבת הזאת שאין בשאר שתי השבתות? אני אגיד לכם מה אתם אומרים, כן? אתה לא מגלה, כן, משה. אז תקשיב אותו. אומר האריזה, איי איי איי, יום הכיפורים. כמו פורים. כמו פורים. כיפורים.
מה זה כיפורים? כמו פורים. כפורים. מי נתלה במי? הקטן נתלה בגדול. יום הכיפורים זה קטן, יום פורים זה גדול, ואני משווה את הקטן לגדול. כיפורים זה כמו פורים. אומר הצדוק הכהן מלובלין, דע לך יהודי יקר, מעלת יום הפורים יותר גדולה מיום הכיפורים. ואם לפני יום הכיפורים יש לנו שבת תשובה, אם לפני יום הכיפורים יש לנו שבת תשובה, מתחרטים על כל המעשים. יום הכיפור, יום הפורים שהוא יותר גדול מיום הכיפורים. יוצא שפרשת זכור זה פרשת תשובה. אין לנו עוצמה יותר גדולה מזאת. זה שבת תשובה. ועל ידי שאנחנו נעשה הרהורי תשובה בשבת הזאת, עוצמתה לאין ערוך. אני ראיתי כתוב במפרשים, מי שהקדוש ברוך הוא לא פקד אותו בזרע של קיימא, מסוגל השבת הזאת, יש בכוחה על ידי שיתרכז ויבוא יגיד ריבונו של עולם, תמחה את זכר עמלק. אומר, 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 לא זוכר מי, הרב מלובלין, רב צדוק הכהן מלובלין אומר, שאם אדם יתעמק במחיית זכר עמלק, על ידי שהוא אומר לקדוש ברוך הוא, תמחה אותו את כל העמלקים. איך נמחה אותם? על ידי שאנחנו נתרבה. ריבונו של עולם, אני מחוסר זרע של קיימא, פתח לי שערים. והקדוש ברוך הוא יפתח לו את השערים. מסוגל השבת הזאת. ומספרים שמה שהיו כמה ניסים בשבת הזאת. ניסים גלויים. זה נקרא שבת תשובה. אתם יודעים? בשבת תשובה אנחנו אומרים, שובה ישראל עד השם אלוקיך, כי כשלת בעווניך. אשור, בכל זה אנחנו אומרים, אשור לא יושיענו, על סוס לא נרכב, ולא נאמר עוד אלוהינו למעשה ידינו, אשר בך ירוחם יתום. מה זה היתום הזה? מה נכנס לי כאן היתום הזה? מה זה? עולים חזר, מה זה יתום? יש יכול להיות, מוריי ורבותיי, יש יתום שאנחנו מכירים שאין לו אבא או אין לו אמא או אין לו את שניהם, ברפינן. אנחנו מכירים דבר כזה. אבל יש יתום שגם יש לו אבא ויש לו אמא, והוא עדיין יתום. הורים שמתגרשים, תמיד אני קורא להם, הילדים שלהם יתומים בחיי אביהם ואמא. כך. יתום פירושו של דבר תשוש כוח. מה זה תשוש כוח? אומר ריבונו של עולם. אני אין לי משענת. אני אין מי שיגן בעדי. אני לא כמו הילדים, החברים שלי, שיש להם גב. אני בלי כוח. אומר הקדוש ברוך הוא, אל תדאג. אני אהיה אבא שלך. אני אהיה אמא שלך. אתה תשוש כוח? זה אומר הפסוק. אם אנחנו נגיד, אשור יושיענו, אני אגיד, על סוס נרכב, אני אסתדר. אתה מסתדר? אסתדר לבד. אבל, אם אני אגיד ריבונו של עולם, אשור לא יושיענו. על סוס לא נרכב. ריבונו של עולם, אני יתום. יגיד לו הקדוש ברוך הוא, אני אעזור לך. אני אעזור לך, אין בעיה. זהו. זה בדיוק מה שאומר בפרשת תשובה. השבת שאנחנו עושים תשובה בעזרת השם יתברך, אנחנו נכוון בעזרת השם שנתקן את המעשים שלנו, נגיד אין עוד מלבד. אין. ריבונו של עולם אנחנו תשושי כוח. תראה מה זה.
ממשלה שלמה, מדינה שלמה, כמה חודשים לא מוצאים פתרון, לאספסוף הזה, לילדים האלה שטובחים בעם היהודי, לא מוצאים פתרון. מה הבעיה? סגור אותם, שלא ייכנסו אלינו, מה הבעיה? אין. הקדוש ברוך הוא דפק את השכל פה. בכל מדינה מתוקנת, רבותיי, היו עושים יותר גרוע מה שאני מציע. אני עוד מציע הצעה הומנית, שישארו בבית שלהם. אין כאן, אל תבוא אליהם, לא נבוא אליכם, לא נכנס אליכם, אל תיכנסו אליהם. מי שיכנס, תדרוחו אותו, בסדר, נסכים אתכם. לא מסוגלים לעשות את הדבר הפשוט. לא, ניתן לו להיכנס, יטבח ואנחנו נהרוג אותו. ירוג ואנחנו נהרוג. מה זה צורך? זה מדיני. זה בושה. כמה יתומים, כמה אלמנות. אבותיי, אני לא מדבר אתכם מבחינה מדינית או מדינה ביטחונית, אני לא מבין, לא בזה ולא בזה. אני מדבר מבחינה רוחנית. לפתוח את העיניים. תראו איך הקדוש ברוך הוא אוטם לנו את הלב. תכף אני אכנס אתכם, בעזרת השם עכשיו, לחלק מהמגילת אסתר. תראו מתי נפתח הלב ומתי נסתם. אני אקדים לכם את המאוחר כדי שאתם תתנו דעתכם תוך כדי. המן הרשע עם מחשמו וזכרו, כן? כשהוא היה אב שלו שמה למעלה, הוא לא הבין כלום. כשהאב שלו היה למטה בהשפלה, התחיל להבין את המהלכים של הקדוש ברוך הוא. עכשיו ניכנס ואני אגיד לכם. אתם יודעים? סוד ההשגחה העליונה רוצה לעמוד ישראל, עם ישראל מתעורר לתשובה אחרי 3 ימים של צום, לילה ויום. בלילה הוא נדידה שנת המלך. המלך אחשוורוש מתחיל לחלומות חלום בלהות. הוא חולם שהמן לוקח לו את הכתר. הוא חולם שהוא שולף לו את החרב ורוצה להרוג אותו. ואז הוא קם בבוקר בסערה, בצעקות, וואו, זה הרוג אותי. שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, פתאום תעורר זה רק חלום. הוא לא יודע אם זה נכון או לא. ואז עוד לא ככה מנגב את העיניים, שוטף את העיניים, הוא שומע כבר על הבוקר, הוא שומע את המן, כבר בחוץ שומע את הקול שלו. האם מחשמו, מה הוא עושה על הבוקר? תמיד כשיש ישיבת שרים, הוא מגיע אחרי שכל השרים יושבים. אמא, מה זה יקומו? זה להשתתח. פזצת, עושה להם. פשוט ידיים ורגליים, השפלה משפיל אותם. מה קרה עכשיו שהוא קם בבוקר מוקדם עוד לפני השרים? כנראה אין חלום לשם, אין חלומות שם ידבר. כנראה יש בזה ממש, הוא מתחיל לדמיין שהוא באמת כנראה לא רוצה לבוא להרוג אותו. אבל מה מתעצבן ככה על הבוקר? הוא עלול להסגיר את עצמו. נושך שפתיים, שואל, תקראו למי בחצר? אמרו לו, המן. תקראו לו. ואז הוא, בלשון שלו החלקלקה, גם הוא רשע לו קטן. המני! תגיד לי, אני יודע שאם אני אשאל אותך עצות, אתה עצות שלך? משהו, חבל על הזמן. הרגת לי את אשתי, מה שמך? טוב, לא אשכח לך את זה, אבל טוב, יאללה, מה שעבר עבר. אבל מי שלוקח לך עצה אינו נכשל. יש לי משהו, שאלה באליך. מה לעשות לאיש אשר המלך חפץ ביקרו?
שומע זאת המן? רגע. מעת השם, אני רוצה לתת לכם נקודות ניואנסים. מעת השם בשאלה, הוא לא שואל אותו מה נעשה יקר וגדולה. כי אם היה אומר גדולה, היה המן אומר, בטח מדבר על מישהו אחר. כי גדולה, אם זה עליי, אני כבר גדול, אין לי. אני רק עכשיו רק לתת בעיטה לחשוורוש, אני יושב. עשיר. הקדוש ברוך הוא העלים לו את המילה הזאת גדולה. מה נעשה יקר לאיש אשר המלך חמץ בגרי יקר? ישר הבין, האף הגדול, הבין שזה מדובר עליו, כן? המן שומע, אומר, מי גדל ממני? מי מכובד ממני? כלומר, מה שאני הולך לבקש עכשיו זה כרק בשבילי. אז אני אצנוע, אני אבקש קצת. אז אני אכתוב, אני אגיד ככה, איש אשר המלך חפץ ביקרו, אני לא אומר שמות, כבוד החשוורוש, אני לא אומר שמות. איש אשר המלך חפץ ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר רבש בו המלך, ויסוס, לא פחות, אשר רחב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ונתון הלבוש והסוס על יד איש משרי המלך הפרטימים, והלבישו את האיש אשר המלך חפץ ביקרו, והרכיבו על הסוס ברחובות העיר, וקראו לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חפץ ביקרו. שמו, עזבנים. שמע, זה תשובה נועזת. ואשר ניתן כתר מלכות בראשו. מה אומר המלך? זה מה חרמתי, מה שמו וזכרו. אומר לו, תשמע, אני שומע מה שאתה אומר. מהר, קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת. תעשה חן למרדכי. לא, אדוני המלך, מה מרדכי? מה? לא שומע טוב. רגע, איזה מרדכי? הוא אומר לו, יהודי. ברור, אתה יודע כמה יש מרדכי יהודי, יש אצל היהודים? כל אלה הם שנולדו בחודש אדר קראו להם מרדכי. על איזה יהודי אתה מדבר? על איזה מוטי אתה מדבר? יושב בשער המלך. זה כבר היה שם שער רוח. שער המלך? הוא מתבלבל לגמרי, אבל בעל גאווה, הוא לא מושפל מיד, הוא עדיין מנסה ככה. אומר לו, כבוד המלך, על מה ולמה? אומר לו, תשמע, אני חייב לו טובה גדולה, הוא יציל אותי ממוות. תעשה את זה היום, מה שאמרתי לך עכשיו. אני רוצה לגשת למשתה, ללכת לאסתי, אשתי, כן? תגיד לה שאני פרווייד, אני משלם. מי זאת אשתך? לא מכיר אותה, אני לא יודע אפילו מי היא. לא יודע מה, היא מתימנייה, פרסייה, מרוקאית, אני לא יודע מאיפה היא. אבל היא אשתי, אני יודע, מפגר לגמרי גם הוא. אני רוצה להגיע, אולי בכל זאת היא תגיד לי מאיזה מוצא היא. זה גם סוד ההשגחה העליונה. אבל אל תתמהמה, עכשיו תעשה את זה. מה לעשות? תשמע. לך לאוצרות שלי, תביא משם את המלבושים המיוחדים שלבשתי ביום שאני הוכתבתי למלך. אל תשכח שום פריט, שההופעה תהיה מושלמת. קח את גלימת הארגמן שלבשתי, המשובצת באבנים טובות ומרגליות, ובארבע פינותיה תלויים פעמוני זהב, פעמוני רימון, וגם קח את הכתר הגדול אשר הביאו לי ממדינת מקדוניה. קח אף את חרבי ושריוני אשר הובאו לי ממדינת כוש. כמו כן, אני גם רוצה שתיקח שני בגדי שרד נוספים עבור שני שרים חשובים שיתלוו אליך למצעד. גם עבורם תיקח את הטוב ביותר. למה? כדי לכבד ולייקר את המעמד. קח עבורם את הבגדים המשובצים מרגליות אשר הובאו לי מאפריקה. לאחר מכן, אני פוקד עליך, גש לעורבת הסוסים שלי שם, לך תיקח את הסוס שקוראים לו שפרגז,
הסוס האצילי הזה שרחבתי עליו ביום הראשון למלכותי. כל התפארת הזאת, כל היקר והגדולה הזאת, תלך בזריזות, תעשה למרדכי היהודי אשר אהבתי אותו אהבה עזה, הציל אותי ממוות. האמן שאב שלו למעלה לא כל כך נשבר, נבהל, שיניו התחילו ככה למכות זו לזו. אגיד לכם את האמת, מבין אותו. קשה מאוד, תשמעו, זה קשה. אדם שהיה רדוף כל כך כבוד, והכבוד שלו, האב שלו היה כל כך למעלה, נמצא כזו בצרה גדולה, מבהילה. הוא מנסה לגייס את כל כוחותיו השכנוע כדי לרכך את ליבו של המלך. אומר לו, אדוני המלך, אפשר להגיד כמה מילים? כמה מילים? אני אעשה עם כל מה שתגיד לי בסוף, אבל כמה מילים? בכבוד, תגיד, דבר. אולי תוותר על הקטע הזה. למה? תשמע, האיש, הוא לא אומר, אפילו לא מזכיר את השם שלו, האיש שאמרת לי לכבד אותו, הוא שונא בנפש! הוא שונא את אבותיי! אתה מבקש ממני לנסוע לגדלו עליי? אני מתחנן לפניך, אל תעשה אותי לצחם בכל המדינה. אני מוכן לתת לך עוד 10,000 כיכר כסף. ולבד שוותר ולא צריך להרכיב אותו ברחוב העיר. אבל הוא אומר לו, תשמע, וואלה, זה רעיון. תן לו 10,000 כסף, בנוסף על מה שאמרתי לך. זה עצה טובה, כל מי שומע ממך עצה, לא... לא נובל, אתה ממש בעל עצות טובות. הוא שומע ככה, עוד עולה לו חום לראש. אומר לו, תשמע, אני מציע, תשמע, יש לי 10 בנים, ואני מוכן שכולם יהיו עבדים ומשרתים בבית המלך, חינם, אל צריך לשלם, כל ימי חייהם עד הסוף. רק אל תאלץ אותי לעשות את כל הקטע הזה, ככה יעשה לאיש, אל תעשה לי את הקטע הפדיחה הזאת. שמע, זה עצה מדהימה. בנוסף ל10,000 כיכר כסף, ובנוסף שגם הילדים שלך, ואתה, ואשתך, כן, וכולם תהיו עבדים למרדכי. אומר לו, תשמע, תחיל להתחמם בעצבים, הוא אומר. תשמע, אתה קצת אולי, לא רוצה להגיד לך שאתה דפוק, אבל... תשמע, האדם הזה שאתה הולך להעניק לו כל מה שאני מציע לך, מרדכי, אדם פשוט. אתה, בכל אופן, יש לך אופציה ככה ללכת לגדל אותו? יש לי עצה בשבילך, יש לי עצה בשבילך. תן לו להיות שליט על איזה... ראש עיריית יבנה, אני יודע מה, תעשה אותו שם ראש עירייה. והמיסים לא ילכו לקופת המועצה, ילכו לקופת הכיס. יש שם, או יש כמה מחוזות, נהר, נקע טרות, נמל אשדוד, כל המיסים שיכנסו לתוך הזה. שמע את הגאון. קח את זה, כושו יהיה עכשיו שליט, לא רק על המדינות, על כל המדינות ועל כל המחוזות. בנוסף על כל מה שאמרת עכשיו, תוסיף לו גם את הדברים הללו. הוא מנסה לבוא להגיד, אדוני המלך, תשמע, אני חושב אולי בגלל מה שאני אמרתי, להשמיד, להרוג, לאבד את כל היהודים, מנער עד זקן, תם ונשים, בגלל האגרות שלחתי, אתה מתעצבן על זה, בגלל ששכנעתי אותך? אני מוכן לוותר. אתה מוכן לוותר לי? אתה מוכן לוותר לי? אני יותר מוכן רוצה לאבד אותם יותר מה שאני מוכן. זה אתה יודע בינינו, נכון? אתה חייב כמו תארי? הלו! עכשיו תשמע מה אני מדבר אותך. אל תפל דבר מכל אשר דיברת. גמרנו עכשיו! קח את הסוס, קח כמו שכה דיברת, תבצע את זה שביצוע מידי. בלית ברירה, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס וילבש את מרדכי. מה היה? ראה המן שאין מנוס, נכנס לתוך גנזים של המלך,
היי, מתחיל לקחת ונפשו שרה עליו. העצבים, ליבו דבי עליו, גרעת בגדיו, חגורתו פתוחה, שיניו נוקשות זו לזו. הולך אוסף את כל הבגדים, הולך אל עורמת הסוסים, מביא את הסוס היפה, ממש סוס הראשון שרחב עליו המלך, היפה מכולם, קושט בתכשיטי זהב. יטעין על כתפו את כל בגדי המלך, ובא אל מרדכי. איפה הם תופסים את מרדכי? בישיבה, יושב ולומד עם התלמידים. טוב, הוא הולך, וכולו ראשו שבוב ככה למטה, אין לו זמן מי שישתחווה לו או לא. לוקח אותו ככה, קצת. מרדכי, תוך כדי לימוד שהוא למד, הוא רואה את המן מגיע, מסוס ככה. הוא אומר, אוי ביי! הרשע הזה כנראה בא להרוג אותי! אמר לתלמידים, תברחו, אני לא רוצה שתמותו אותי ביחד. הרשע הזה בא להרוג אותי. תברחו מהר! כמו התלמידים אמרו, רבנו! מרדכי, לא נעזוב אותך לחיים ולמוות! אל נשאר אותך. באותה שעה הבין מרדכי, זה הזמן האחרון שלו. והתפילה האחרונה שלו בחייו, לשאת תפילה לפני הבורא עולם. הסתובב אל הקיר, ונשא תפילה מקירות ליבו לבורא עולם, שיבטל את רוע הגזירה. טוב, המן מגיע. יושב, צריך לחכות לצדיק עד שיגמור את התפילה. לא מתחילים חזרת השעץ עד ש... גדול המכובדים. מחכה, מחכה עד שמרדכי יגמור. הייתה תפילה ארוכה רבותיי, למה זו התפילה האחרונה? אמר עושה שלום כנראה, עושה שלום. ואז המן מתחיל להתעניין. תגידו, לפני שבאתי, במה הייתם עסוקים? מה הייתם עושים פה? הייתה גזירה כבר מרחפת על ראשה, מה אתם עסוקים פה? אמר לו, אני מבין שאתה מבין קצת, אני יודע שאתה יודע משהו. אנחנו עסוקים פרשת כניסת העומר שהיו מקריבים בית המקדש בתאריך הזה, בדיוק יום ט"ז בניסן, זה היה. כדי שיהיה מותר לאכול את התבואה החדשה. אמר לו המן, תגיד לי, ממה עשויה הכניסה הזאת? כסף? זהב? או מה, יהלומים? אבנים טובות ומרגליות? לא, לא, זה קומח של סעורים קצת, שמקטירים קצת, עושים ומקרים עוד כבר מנחת חיטים, מנחת סעורים לפני כן, שמים אותו על גבי המזבח. הוא אומר לו, מה זה? פתאום נדהם המן. הוא אומר לו, תשמע, תראו לאיזה מסקנה הגיע. מורה רבותיי, תראו איזה מסקנה. בא קומץ קמח סעורים שלכם, ודחה 10,000 כיכרי כסף שלי. שואל הרב שטיינמן, איך הגיע המרשע המרושע הזה לתובנה כזאת? צערנו הרב, יהודים לא מגיעים, לא רוצה לקטרג, אבל לא מגיעים כל כך לתובנה כזאת. שהוא יגיע לתובנה כזאת, קמח קומץ של קמח סעורים, דהה 10,000 כיכרי כסף? תכף תבינו על מה הלך כיכרי כסף. אומר הרב שטיינמן, אני אגיד לכם פשוט, כשהמן האף שלו היה למעלה, הוא לא ראה כלום. אבל כשהאף למטה, רואים את האמת. מוסר השכל בשבילנו. אתם יודעים למה אין לנו תובנות כאלה? כנראה... האב שלנו קצת גדול, הוא עולה למעלה. זה בעיה, בגלל זה אין לנו תובנות מדויקות. הוא כך אמר, אמר המן למרדכי, עכשיו תשמע, מרדכי אתה צדיק, אני אגיד לך את האמת, צדיק. מימות אבותיכם נעשים לכם ניסים גדולים. אתה קום לבש את בגדי המלכות שאני נותן לך. תן כתר מלכות בראשך, רחב על הסוס הזה, כך ציווה המלך לכבדך. אוי אוי אוי, איזה ביש מזל אני.
התענה יחמן. אמר, תראו מה אמר. אתמול אני הייתי עסוק להתקין לך עמוד תלייה, אבל הקדוש ברוך הוא מתקין לך כתר. אני הייתי מתקין לך חבלים ומסמרים, ואילו אלוקיך מתקין לך לבוש מלכות. אני באתי על הבוקר לבקש מן המלך לתלות אותך, והנה הוא אומר לי עכשיו להרכיב אותך על הסוס. סוד ההשגחה העליונה. כנראה זה לא תחת רצוני אני. תראו, זו תובנה עם משהו. הבין מרדכי, ישועת השם התחילה להפציע. התחילה לזרוח. כנראה התפילות התקבלו, עם ישראל עשה תשובה. כנראה הקדוש ברוך הוא הופך את הגלגל הזה על המן. אמר אם ככה עד הסוף. אין פשרות. לא ככה, בלי חנופה, בלי שום דבר. על הראש שלו אני הולך. אין כלום. מה שהייתי עושה עד עכשיו, הייתי עומד מולו ככה, עכשיו ראיתי ככה שהוא מתחיל להתקפל, עכשיו אני אדרוך עליו. איך? יאללה, קדימה. אמרו, תגיד לי, אתה לא מתבייש? מה, אתה לא רואה שאני שלושה ימים בלי אוכל, בלי זה, אני מתאבק בעבר, בליל השם. זה יפה שאני אקח את בגדי המלך ואני אבזה אותם, אני אלבש את בגדים על השרים מלוכלך? אבל מה הבעיה? בוא, לך למקווה, תטבול אפילו בפנים, לך למקווה, לך תתקלח, מה הבעיה? מה בסדר, בוא. באותו זמן צוותה אסתר המלכה על כל שביתת מסחר. כל הסוחרים למיניהם, בלנים, כולם ספרים, כולם, גם אלה שמוכרים בפיצוצייה, כולם שביתה. למה? למה שביתה? למה? אגיד לכם, כדי שכולם יראו איך שהמלך אחשוורוש רוחש כבוד למרדכי היהודי, הוא משפיל את המן, ככה יעשה לאיש. אתם חושבים שהוא הלך לבד? תכף תראו אם הוא הלך. 20,000 ילדים! 20,000 ילדים! ממינם גביעי זהב ומשמאלם גביעי כסף. המן אומר, ככה יעשה המלך אשר חפץ מקרוב, כעשה למלך אשר המלך חפץ מקרוב, לאיש אשר המלך חפץ מקרוב, וכולם בתום מנגינה אחת, כולם חוזרים אחריו. כמה אמונים עשה בשביל זה? אתם יודעים איזה מעמד מרשים? רצתה אסתר המלכה שכולם יראו שביתת מסחר. כולם מרדכי, עבדי, אין, הכל סגור. מה נעשה? מה תעשה? תסתדר, אני לא יודע, אני יודע. אותך, עליך פקד המלך, לא עליי. אמר, טוב, אני אבטח, אני את הבלה, אני אבטח את המקווה. חימם לו מים, רחץ אותו, עשה לו שמנים ועניינים. שטוב לו את הגוף, אומר לו, קר מלמעלה, תעשה לי מלמטה, יפה מאוד בצופורניים, תגזור לי. סדר אותו כמו שצריך. וכאן רבותיי, לפני שהולכים לספר, צריך לעשות חפיפה. נכון? זה מה שעשה מרדכי היהודי. אחרי שחפף הכל בסדר, אבל לא, כתר, רגע, אני צריך להסתפר. אבל הכל סגור. הוא סגור, אתה ספר, מותק. אתה לא זוכר שהיית 22 בקרצום? טוב, אז איפה אני אביא מספריים? לך תביא מהחנות שלך שהיית שם מקרצום, אני לא יודע מאיפה. הלך הביתה שלו, הביא את המספריים האומנותיות שקיבל את זה, התחיל לספר אותו, סיפר, תוך כדי שהוא מספר אותו נהנח, אומר המן, אוי לי שהייתי איש גדול ונכבד מכל השרים והפרטמים, וכסאי היה למעלה מכסאותיהם. ועתה ירד כבודי לשפל המדרגה כזאת, נעשיתי בלם וספר. יאללה, תתלבש. יאללה, מתלבש עכשיו כמו שצריך, מרדכי, כמו שצריך. אומר לה, עכשיו תעלה לסוס, בבקשה. תראי לי, אתה דפוק? אני אמרתי לך, שלושה ימים אני מקושר מרים את הרגל. שלושה ימים!
לא אכלתי. טוב, מה אני אעשה? מה אני אעשה? תחשוב לבד. אבל יש לי רעיון, יש לך עצות, המלך נמיד לוקח לך עצות, נכון? מה אתה מייעץ? אמר, טוב, אני אעץ לי תקופב. אמר, תתקופב אחר עבוד. רק תקופב, פרח, נתן לו בעיטה קודם כל. שפיל אותו. קם המן, אמר, תגיד לי. כתוב בתורתכם לפעול עם אחד, תשמח? אמר, לא יודע. אתה רואה? אתה רק יודע, אתה רואה שבכתב, אתה רואה את התורה שבעל פה. אני מילא, אני מילא, בישראל. אבל עליך נאמר, ואתה ארבע מוטוי בדרוך. אתה הולך לדרוך עליך, אתה רואה, אתה לא לומד גמרא, תלמד גמרא, אתה תדע. זה המן, זה קליפת המן שמונעת ממנו את התורה שבעל פה. ואז הרכיב אותו ברחובות העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש אשר המלך חמץ ביקרו. כמו שתיארתי לכם, היה מרדכי רוכב על הסוס, והמן הולך ברגל, ולמעלה מ-20 אלף נערים של בית המלך הולכים עמו, וכוסות של זהב בימינם, וגביעי כסף משמאליו, ואבוקות של אור הולכים לפניו, וגם הם מכריזים ביחד עם המן. ככה יעשה לאיש אשר המלך חמץ ביקרו. איזה כבוד, איזה רעש. אוי, זה תארו לכם 20,000 איש, מעלה מ-20,000 איש, צועקים ברחובות, עוד ילדים יש להם צעקות, לא כמו של המבוגרים. אומר לך, אתה מסופר, שמוע, המן ידע שכוח הצדקה פועל כאשר אין קורבנות. מה הוא עשה? אמר, זה כני, נבוכדנצר, היה יותר רשע ממני והיה יותר מפלצת יותר גדולה ממני. והוא היה חולם חלומות בלהות, מפחידים. שאמרו למות ושיהיה ככה כמו בהמה, הוא יאכל עשב. הלך, שאל את היועץ שלו דניאל, מה עושים במקרה כזה שהחלום לא יתקיים? דניאל לעץ לו, תן צדקה, ובכוח הצדקה, הצדקה תציל ממוות ומכל מקרה, מכל מיני מקרים במרעין בישים. ככה אמר. אמר, אני למד את העצה ממנו. דניאל איש חכם. הלך לקח 10,000 כיכרי כסף, והתחיל לחלק צדקה לעניים. למה? כדי שהמשימה שלו להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים תצליח, תצא לפועל. נתן צדקה, נתן צדקה רבותיי, נתן צדקה לאנשים, לבני עמו נתן, כדי שהגזרה שלו תתקיים, תצא לפועל, להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. אבל הוא אומר, אני נתתי, חילקתי 10,000 שקל, נתתי צדקה. למה זה לא פועל? למה זה לא עובד? לא יכול להיות! דניאל לא טוען. עובדה שהצליח אצל נבוכדנצר. למה זה לא עובד אצלי? מעניין למה. חזר לתלמידים. אמר להם, תגידו לי, מה אתם לומדים? תגידו לי, מה אתם לומדים? אמרו, אנחנו לומדים הלכות קמיצה. אמר להם, בסדר. אבל קמיצה זה בזמן שבית המקדש היה קיים. אז כל אחד היה מביא את מנחתו, וזה, אז מתכפר לו, בסדר, אני מבין. עכשיו אין בית המקדש קיים. אבל בשביל מה אתם לומדים את הדברים הללו? לא, אתה דפוק. אתה לא לומד גמרא. נכון שאין לנו בית המקדש, אבל כתוב בתורה, כל העוסק בתורת חטאת, כאילו יקריב חטאת. כל העוסק בתורת אשם, כאילו יקריב אשם. אז עכשיו אנחנו עוסקים כעת בהלכות קמיצה, כי זה היום בדיוק שמקריבים מנחה חדשה, תת זין, בדיוק, אף על פי שלא. אמר המן, זה ככה עובד אצלכם? כל מי שעוסק בתורת חטאת כאילו הקריב חטאת, וכל העוסק בתורת אשם כאילו הקריב אשם, משמע שאפילו שאין בית המקדש, מספיק שאתם עוסקים במעשי הקורבנות, מעלה עליכם הכתוב כאילו הקרבתם קורבנות? אמרו לו, כן. אמר, עכשיו אני מבין שעשרת אלפים כסף שאני אתן,
זה לא יעזור, ומה שתתי זה לא יעזור. למה? כי הקורבנות חשובים מבני הקדוש ברוך הוא יותר מן הצדקה. עכשיו מוריי ורבותיי, אנחנו נכנסים ממש לסבר ויקרא. ראיתם עשר קורבנות כמה חשוב? כמה חשוב אני אגיד לכם. אתם יודעים סבר ויקרא זה נקרא תורת הכהנים. היום זה נרדם שעדי לשתות. בספר ויקרא מבוארים שם כל מעשי הקורבנות, מה שהיו עושים הכהנים, את כל הדינים שנוהגים לכהנים. אתם יודעים ספר שמות הסתיים בהקמת המשכן, ולכן ספר ויקרא, התורה פותחת ויקרא אל משה וידבר השם אליו מאוהל מועד לאמור. ברגע שהמשכן ירד עליו השם, שכינה ירדה, משה רבנו חשש מלבוא אלוהל מועד לו הזמנה, המתין בכבוד הראוי עד שהקדוש ברוך הוא יזמין אותו ויקרא לו. ואז קראנו ויקרא אל משה. מוריי ורבותיי, הדבר הראשון, דבר השם הראשון שיצא מאוהל מועד, בפעם הראשונה שישרה הקדוש ברוך הוא שכינתו כאן בעולם הזה, הדבר הראשון שיצא מפיו זה על מהות הקורבנות. משמע שהעניין של הקורבנות עניינים רבים מאוד, גבוה מעל גבוה. מוריי ורבותיי, אנחנו שלא חווינו את החוויה הזאת לצערנו הגדול, מה זה בית המקדש? גם לא למדנו מספיק בדיוק מה זה בית המקדש. קשה לנו היום, גם במרחק הזמן, המקום והתודעה היהודית בכלל, שאנחנו לא מבינים, לתפוס בכלל מה המשמעות של בית המקדש. כהנים, קורבנות, קטורת, שכינה ששורה בגלוי, רואים עין בעין, רואים עין בעין, כמו שאמרתי לכם, ארון העדות נמצא, הוא רוחב שלו 10 אמות, נכנס בתוך 20 אמות, נשאר, צריך להישאר 5, כאן 5, נשאר 10 וכאן נשאר 10. איך זה תופס מקום ואיך זה, לא משהו לא ברור. רואים את ענן הקטורת ככה עמוד, יש לה קור רוחות שבעולם לא מזיזות אותו. וזה כל העולם רואה, יש המון, זה כמו חלום בשבילנו, שאנחנו לא מבינים את הדברים הללו. דעו לכם שקורבן, קודם כל רוצה לכם השכלה כללית, השכלה כללית. המון אנשים טועים. אתה שואל, אומר, למי אתה מקריב קורבן? אני מקריב קורבן לשם. השם צריך את הקורבן שלך. אתה צריך קורבנות שלך. תגיד לי את האמת, מה, תריך? תדע לך שהקורבן זה לך, לאדם. הקורבן זה מלשום קרבה. אתה מתקרב לקדוש ברוך הוא. תלוי את הקורבן. כל הקורבנות. כל הקורבנות אתה מתקרב להשם. תדעו לכם, יש טעם אחד ככה שצף מעל כל הדעה הזה, שכל אדם צריך להתבונן תמיד בחסדים והטובות שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו. שכל מה שהקדוש ברוך הוא עושה, כל מה שהוא עושה, הכל ציווה אותנו, זה רק לטובתנו אנחנו. הוא נתן לנו את הפריבילגיה הזאת שאם מישהו אדם חטא, יכול לחזור בתשובה ויקריב קורבן. למה? כשאדם היה מביא קורבן לכהנים, הוא היה כמובן עושה חשבון נפש. דעו לכם, לצערנו הרב, אינה דומה שמיעה לראייה, לא דומה. למה? לפעמים לא עלינו, ניקח דוגמה, שומעים איזה בשורה קשה, שמישהו לא עלינו, לא עליכם נפטר, קרוב, משפחה, נפטר. אוי, כואב לנו, כואב. פתאום מגיעים להלוויה, עד שהגענו להלוויה כבר התרככנו קצת. אבל כשאנחנו רואים אותו, כשמכניסים אותו לקבר, או, הצעקה יותר גדולה, יותר גרוע מהשמיעה הראשונה שאנחנו שמענו מהבשורה הראשונה. ללמדך רבותיי,
שהראייה יותר גדולה בכוח השמיעה. אז כך, כשיהודי בא, רואה את הכהן, בא, לוקח את הכבש או את הקורבן, ואז הוא יודע שהבהמה הזאת באה במקומו. באה במקומו. מה שעושים כרגע לבהמה, זה להיה צריך לעשות לו. רק שהקדוש ברוך הוא רחום וחנון, במקום לעשות לו את זה, עושים את זה לבהמה. ואז כשהוא היה רואה את הפילו, את הטיפול בבהמה, כן, כשמטפלים בה, היה שומע את שירת הלוויים, שמנגנים ושרים בית המקדש, ליבו נשבר בקרבו, ואז מתמלא ככה תשובה. סתם שאתם תדעו, ריח ניחוח על השם, זה לא ריח ככה זה. זה כשהקדוש ברוך הוא רואה את האדם חוזר בתשובה שלמה אל צור מחצבתו, בצלם אלוקים ברא את האדם. אז הקדוש ברוך הוא יש לו נחת רוח. לא מה הכבס, לא זה, אלא מה הרהורי תשובה שיהודי ככה עושה. תדעו לכם, אני אגיד לכם מדרש. קהלת, ראיתי את זה אתמול. כתוב במדרש, אחרי ששלמה המלך בנה את בית המקדש, אמרו לי, אחרי ששלמה המלך בנה את בית המקדש, ויושב עומד ככה מסתכל על כל הבניין, ככה מרחוק, לראות את כל היופי והאהדה. ואז הוא רואה שם על הגג שני ציפורים משוחחות ביניהם. ואז הוא מבין את סוד הציפורים. ואז הוא שומע את הציפור אומר לחברתה, כנראה הזכר אומר לנקבה, את רואה את כל הבניין הזה? נקה אחת אני מורידה. קורא לו שאומר, בוא אליי, בוא רגע, בוא רגע, בוא אליי. מה אמרת? הוא אומר, מה אכפת לך? אני מודיע על אשתי, מה אתה רוצה? אני עושה פלברות עליה, מה אכפת לך מה שאני אומר לאשתי? זה ביני לבינה. כך אומר המדרש. מה הסיפור הזה? חורבן. מה העניין? זה חורבן. היי, אומרים חז"ל, הציפור זה השטן, היצר הרע. אמר, בהינף יד אחד. במחשבה אחת, אני יכולה, עם כל ההשקעה, אני יכול, עם כל ההשקעה שהשקיע כאן שלמה המלך במשך 7 שנים, לא לעשות אותו, לא שווה כקליפת השום. איך? אם שלמה המלך, אחרי שהוא בנה, ילך הביתה, ויגבל בו, יגיד, הגאווה תיכנס בו אב שלו, יגיד לאשתו, תראי מה בניתי, תראי מה עשיתי, תראי אני ואני. שכינה לא תשכון שם, זה רק עצים ואבנים מה שאתם תראו שם. רק עצים ואבנים. למה? עם בעל גאווה אין אני והוא יכולים לדור במקום אחד. אתם מבונים יכולים במחשבה אחת. יכולים להרוס בניין שלם, בית המקדש שלם, על ידי רק מחשבה אחת, פסול מחשבה. ואנחנו לא יודעים בדיוק מה הכוח שלנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לעשות לנו ניסים נפלאות. הקדוש ברוך הוא נותן לנו תחנות, הזדמנויות, כמו השבת הזאת, רבותיי. ואני עוד מספר לכם מעשה, בזה נחתום. תראו רק מה זה בן אדם לחברו. מה זה, תסתכלו, מה זה סיפור, יכולים להחריב דברים. איגר, שמעתם עליו. אני זכיתי להשתתח בקברו. ועקיבא איגר, הסבא שלו, אני מדבר עכשיו על סבא שלו, שגם קוראים לו, שם שם שלמה, שם שם שלמה, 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 שם רגע. שם, גזירה היא. אתה לא הולך, אחרי שלא היית כאן כמה שבועות, אתה מלך לי ככה, באמצע הסיפור. ועקיבא איגר, עקיבא איגר הסבא שלו, תקשיב טוב, הסבא שלו גם קוראים לו רבי עקיבא איגר, רבי עקיבא איגר האחרון נקרא על שם הסבא שלו. הוא היה בפרשבורג, שבהונגריה.
פרשבורג שהוא הונגריה, היה רב שם העיר, קוראים לו רבי משה חריף. רבי משה חריף, זכר צדיק וקדוש לברכה, היה רב העיר שם. גאון עולם צדיק גדול, קודש קודש. לעת זקנתו, הוא כבר מרוב שהיה תשוש כוח, כבר לא היה יוצא ובא כמו שהיה בצעירותו. באו המנהלים, מנהלי הקהילה, באו ואמרו לרבי משה חריף, לרב, כבוד הרב, אולי נביא מישהו צעיר, יעזור לך, מהוראות, ככה את תלמיד חכם. אמר, אין בעיה, בסדר, אין בעיה. את מי הביאו? רבי עקיבא איגר, הסבא הראשון. הוא דיין, אברך צעיר, מצוין, תלמיד חכם, הכל טוב, יפה, התחיל את העבודה. הכל טוב הלך עד שהגיע לשבת שובה או שבת הגדול. ששתי השבתות האלה, מי שדורש בעיר, מי שדורש בית הכנסת, אז זה אמר הדעתרה. הגיעה השבת הזאת, אז מכל להזמין את רבי משה חריף, את מי הזמינו? רבי עקיבא איגר. רבי משה חריף הקפיד. אמר, אני עוד חי. אני אמר הדעתרה פה. מה זה להזמין בחור צעיר? נכון, אתה תהיה הסכמה שיפסוק, אבל מה לדעת לא צריך להגיד דרשה? מה שעבוד אותה אלינו. לא ארך זמן, רבי משה חריף חלה, בראש חודש אלול השיב את נשמתו לעמים שבשמיים, רבי משה חריף. ביאו אותו להלוויה. אמרו לרב להספיד, את מי צריך להספיד? רבי עקיבא איגר עומד ליד המיטה, התחיל להספיד, והנה נדמתה דמותו של רבי משה חריף, שהוא אומר לו, אל תספיד אותי! יש לי תביעה עליך גדולה בשמיים! נדהג, בהלם, אולי הזיות? אמר להם, מורי רבותי, אני חייב להפסיק, אני רוצה להפסיק. אנשים לא הבינו ולא ראו מה שהוא ראה. אמר, אני לא צריך להפסיק. מה להפסיק? לא, לא, אני לא יכול. כבוד הרב, אין מי שיספיד, רק אתה. תחכו בו. אחרי דקה, שתיים, עוד פעם ממשיך להספיד, עוד פעם מצווה הדמות שלו. יש לי עליך תביעה גדולה בשמיים שביישת אותי. שמיים אין, כשמגיעים לעולם האמת, אין כאן חוכמות, אין מסע פנים לכאן או כאן, גם לאבא, גם לאמא, אין שום דבר. לא רוצה שתספיד אותי. אמר להם, אני מפסיק. הפסיקו, אין מי שיספיד, לקחו את הרב, לקחו, קברו אותו. רק הם חוזרים, רבי עקיבא איגר מרגיש לא טוב. אמר להם, אני לא מרגיש טוב. זה לשכב במיטה. שכב המיטה יותר לא קם. התחיל להידרדר, להידרדר, לא עברו 11 יום, וביוד א' אלול רבי עקיבא איגר נפטר. לכו תסתכלו, כתוב על המצבה שלו. כתבו בני הקהילה, הבינו, קיבלו את התובנה. אמרתי להם, התובנה רק כשאדם בנוק אאוט למטה, מתחילים לקבל את התובנה. כתבו ככה על המצבה, את הפסוק. 11 יום מחורב, מחורבנו של רבי משה חריף, שהיה רב העיר שנחרב בגלל זה, נחרב לנו גם הרב השני רבי עקיבא איגר. על המצבה, בצד השני של המצבה, כתבו זכותו של רבי עקיבא, אמרו אשריך רבי עקיבא שנתפסת על דברי תורה. אבל מוריי ורבותיי, מה שרציתי להגיד לכם, כל המסר הזה, הכל תלוי בידינו. הכל תלוי בידינו. נצל את השבת הזאת, שבת תשובה, בעזרת השם, שיהיה לכם פורים שמח בעזרת השם. לכם ולכל בני ביתכם בעזרת השם. שבת שלום. כשאדם אומר, חידוש אורייתא. לשם, תחנן לשם, לא מתייאש, דבר. על ידי זה משמח את השם יתברך. חד
דבר. לא ביד אף אחד אחר. מי שבאת לתת, אני לא מגיע את הלצרים. איך אתם נסתם? לא, לא, לא.